כן, בעצם הבוקר המשטרה, מהרגע שנודע לה שתהיה הלוויה המונית, אנחנו נערכנו במספר מישורים. המישור המבצעי, פרסנו כוחות בעצם לאורך ציר הלוויה, זה במישור הראשון, ובמישור השני עסקנו בהידברות ביחד עם הקהילה. מבחינת ההידברות הגענו לסיכומים עם הקהילה שבמרבית ממנה הם לא עמדו, הם עמדו בעצם בסיכום אחד שזה היה מסלול הלוויה, ובכך מנענו את ההתערבבות שלהם באי הלוויה ביחד עם אזרחים אחרים כדי למנוע הדבקה. ומהצד השני בעצם פרסנו מחסומים בכל רחבי הארץ על מנת למנוע הגעה של מלווים אחרים, של משתתפים אחרים בלוויות, גם מבני ברק, גם מאזור תל אביב והדרום וגם מאזור בית שמש. אפשר להגיד שההיערכות של המשטרה ביחד עם ההידברות, ביחד עם המחסומים, מנע הגעה מונית יותר של הלוויה הגדולה שגם ככה הייתה. שימוש בכוח במצב שהיה היום בתוך שכונה, כשהגופה נמצאת ברחוב מסוים, היה בעצם מביא לשפיכות דמים. כל שימוש באמצעים לפיזור המון היה מביא לבריחה המונית ולהתעמתות ביחד עם המשטרה, שבסופו של דבר אנשים היו עלולים להידרס. דריסה, ראינו כבר אירועים בעבר, למשטרה יש ניסיון בנושא של אירועים המוניים, ולכן לא נקטנו בשיטות האלה על מנת בעצם למנוע פגיעה בחיי אדם, פגיעה בחפים מפשע, ובעצם יהיה איזושהי יצירת מצב של אלימות כל כך קשה שהייתה משפיעה בהמשך על הסדר הציבורי בירושלים, והוא ייתכן בכלל בארץ, במצב כזה של הפרות סדר המוניות במשך תקופה ממושכת. מבחינת הביקורת אני מצפה מכולם שכרגע אנחנו ניישר קו כולנו, נשנס מותניים ונפעל יחד למיגור המגפה. זה לא הזמן לעימותים האלה ולכל הביקורות המיותרות שהושמעו. מבחינתי אין לי כמובן שום בעיה עם ביקורת, וכל אחד זכותו להשמיע ביקורת. אני דוגל שעכשיו צריך לשנס מותניים, ליישר קו ולהמשיך כולנו קדימה על מנת למגר את המגפה הזאת עם כל המורכבות שיש במדינת ישראל.